בוא להתקרב אליו. תראה מה הולך פה, תראה מה הולך, אני תסתכל, אני עכשיו סובב, סובב אליך, סובב, תסתכל על זה. בואי נה, תראה זה, לא יצאים לנו גופות עכשיו. אוי ובואי. בוא נמשיך לה... בוא נמשיך לה... תראה את ההרטעלה הזאת שיוצאת לנו מפה. אני חשבתי שהכל בא מפה, אני רואה שזה... תראה מה זה? וואי, בתוך בית הקברות, אריה. וואי, זה מסוכן. וואי, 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 חבל על הזמן. זה יכול להיות מסוכן. אה, תראה, גדר, איך הגיע פה גדר? אה, הגיע משם, נגד החזירים עשו. פה אין לנו. פחות את זה, בוא נעלה. למה, תסתובב, תסתובב אחורה. אני רוצה ללכת ברגל, עד שם, לצלם את התעלה. כן. אבל בוא נלך מפה ברגל. לא, אתה יכול להיכנס באמצע, מה? להיכנס באמצע. בוא נלך, תתקדם פה לקורנר. זהו, טוב, אתה עומד? תסתכל מה למעלה, תסתכל מה למעלה, מה עולה? אני רואה, אני רואה. סלם טלוויזיה נהייתי. בחיים אני לא ראיתי דבר כזה. גם אני לא. בחיים לא ראיתי דבר כזה. אפילו לא ב-91, לא ב-92. בחיים לא ראיתי דבר כזה. בואי, איזה תמונה, תראה, הפלאפון, הפלאפון, בוא. וואי, איזה מהירות, בואי, איזה מהירות, אריה, תקל, איזה מהירות. יאללה, בוא נברח.